יש לי שאלה, למה אנחנו כל הזמן כותבים עליכם שירים? אני שואל את עצמי, עוד לא עניתי לעצמי, הרי אתם בעצם איך להגיד לו כליל השלמות, פחות לא תמיד, אז למה? תגידו, זה לא יכול להיות רק הבשר, זה אפילו לא העיקר. אוקיי, אז למה אנחנו כל הזמן כותבים עליכם שירים? אני שואל את עצמי, עדיין לא עניתי לעצמי, עדיין ספק בחלכם. איך אתם משתלטות לנו על הגיטרה, כן? איך שהדחף עולה בסולם רם? איך שישה מיתרים משלימים את זה? איך ציפורים ועץ מקבלים את זה? איך? למה אנחנו כל הזמן כותבים עליכם שירים? אני שואל את עצמי, עוד לא עניתי לעצמי, מספרים על גיבורה של שיר אחר, איך ירדה לחייו של המשורר, עד שסרב לגעת בהררים של שוקולד, נשאר לבד. אוקיי, אז למה אנחנו כל הזמן כותבים עליכם שירים? אני שואל את עצמי, עדיין לא עניתי לעצמי, עדיין צפק בחלכם. איך אתם משתלטות לנו על הגיטרה, כן? איך שהדחף עולה בסולם רם? איך שישה מיתרים משלימים את זה? איך ציפורים ועץ מקבלים את זה? איך? למה אנחנו כל הזמן כותבים עליכם שירים? אני שואל את עצמי, עוד לא עניתי לעצמי, אולי כדי שתצאו מהראש שלנו לגמרי, אולי כדי שיהיה שוקולד בבית. דו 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 שהדחף עולה בסולם רם, איך שישה מיתרים משתימים את זה, איך ציפורים ועץ מקבלים את זה, איך. למה אנחנו כל הזמן כותבים עליכם שירים? אני שואל את עצמי, עוד לא עניתי לעצמי, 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 עוד לא עניתי לעצמי.